שם אותו. אז כשיד... איך? מפה? אני אעבור מפה? שבע הקפות? אז על ידי שאדם נהג בדרך ארץ, אחר כך יבוא ספר שמות עם כל המצוות הכתובות, בעיקר איפה מתחיל החודש הזה לכם. אמר רבי יצחק, לא היה צריך להתחיל את התורה, אלא מהחודש הזה לכם, של כוח. עליך נאמר, והחוכמה תחיה בעליה. אז, מה העניין של יעקב? האמת זה שאלה. אמר לכם את האמת, שהייתי ילד, היה לי קושיה תמיד. הם עומדים, ראוי היה יעקב אבינו לרדת בשלשלאות של ברזל למצרים. מהשמיים רחמו עליו, יוסף נהיה מלך, ואחרי זה קיבל אותו בכבוד גדול. מה ראוי? בשביל מה? מה פתאום? למה שבכלל יעקב אבינו ירד למצרים? ומה פתאום שלשלאות של ברזל? מה קורה פה? לא היה לי תשובה. שאלתי את אבא, אמר שתגדל תבין. הרבה דברים אמר לי שתגדל תבין. טוב. אז מה? אלא, סוף דבר, מה הסוד של הדבר? ככה זוהר הקדוש כותב. זוהר הקדוש כותב, הכל תלוי בחיית אדם הראשון, רבותיי. גם אנחנו באנו לתקן חיית אדם הראשון. אדם הראשון לא שמע בקול השם, ושמע בקול אשתו. מקרה זה, זה לא יצא טוב. לכן רבקה אומרת ליעקב, ואתה בני, שמע בקולי. פעם שעברה, שמעת בקולי ואכלת מעץ הדעת. פעם, שמע בקולי, תקבל ברכות. אז, מה היה שם? אדם הראשון שמע בקול אשתו, ברגע שאכל מעץ הדעת, גרם שיהיה בעולם עבודה זרה, שאפשר, שיש מציאות, שאדם לא שומע בקול הבורא. זה נקרא עבודה זרה. אחד. שתיים, יש מצב של שפיכות דמים. למה? כי אם לא היה אוכל מעץ הדעת, היה חי ואכל וחי לעולם. ברגע שאכל מעץ הדעת, נגרם מוות, ייסורים, חולאים, לא יבוא ולא יהיה, הכל יהיה על רדואן והעם שלו. אמן. העם שלו, עם איראן ביחד. אז זה שתיים. שלוש, לא היה עוון של גילוי עריות, לא היה יצרה כזה. והיו שניהם ולא התבוששו, כתוב. לא היה. כמו שאדם אוכל, שותה, ככה היה. לא היה בכלל עניין של היצרה הזה. עכשיו גרם שלוש דברים קשים. היה צריך שיבואו שלושה אבות ויתקנו את שלושת הדברים הללו. כך אומר רבי שמעון בר יוחאי. אברהם אבינו הוא הראשון שגילה שיש הקדוש ברוך הוא בעולם, ובן שלוש הכיר את בוראו, והלך ואמר לאמא שלו ביום שהיא עזבה אותו, היה בגיל שלוש, מה היה המעשה? כך מביא הילקוט. ברוך אתה אדוני. אלוהינו, מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אלקוט מבין שהוא היה במערה שלוש שנים. אמא שלו החביאה אותו, כי נמרוד רצה להרוג אותו. אחרי שלוש שנים, היא אמרה לו יום אחד, אני תישאר פה, תשמור. אני הולכת לבית להביא קצת דברים, סירים, בישולים. אתה גדלת, אני רוצה לעשות לך אוכל. כי היה יונק עד אז, אז הולכה להביא לו אוכל. בינתיים הוא יצא מהמערה וראה את השמש. זה מה, המעשה הידוע שתמיד קוראים אותו בתמאים. מה, פעם ראשונה רואה שמש? כן. אחרי שלוש שנים ראה את השמש. אמר כנראה זה אלוהים. הוא ברא את העולם, תחיל להשתחוות השמש ולדבר, כי היה פיקח. והנה רואה נהיה הערב, השמש שקע, מצד שני יצאה ירח. אמר, זה הירח, הוא האלוהים. לכן הוא ניצח את השמש, תחיל להשתחוות את הירח. בבוקר
עוד פעם, ועדיין אמא שלו לא באה. בבוקר עוד פעם, כך כותב ירקות. בא, רואה את השמש פעם שנייה, אמר עכשיו, אני הייתי טועיתי פעמיים. יש אלוהים למעלה, שהוא מזריח את השמש, והוא שם את הירח. ריבונו של עולם, תהיה לצעוק, לדבר עם הקדוש ברוך הוא. ילד בגיל 3, תראו מי זה היה סבא שלנו, מדבר עם השם יתברך, תגלה אליי, תדבר איתי, תגיד לי מה אני צריך לעשות. ואז הקדוש ברוך הוא ענה לו. אמר לו, דע שממך יעמוד, כל העולם הזה בראתי אותו בשביל עם ישראל. בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. בראשית, בגלל ישראל שנקראו ראשית. קודש ישראל אדוני, ראשית תבואתו. אז, כיוון שישראל נקראים ראשית, בשבילם בראתי את העולם. ואתה ממך יעמוד עם ישראל. גוי וקל גויים, יהיה ממכה, מלכים, מחלציך יצאו וכו'. טוב, והנה אמא שלו באה, צעק ואמר לה, אמא, גיליתי את האלוהים. אמר לו, אל תדבר, זה יבוא נמרוד, יהרוג אותו. תיזהר, שקט, שקט, אמר לו, לא, אני לא מפחד מאף אחד. והקדוש ברוך הוא דיבר איתי. למה אתה מדבר? אתה לספר לה כל מה שהיה. קיצור הדברים, אחרי זה ידוע מה שהיה איתו, נמרוד בא, לקח אותו, הוא הלך לנמרוד, אמר לו, תשתחווה אליו, ונמרוד עשה אותו, את עצמו אלוהים. אמר לו, לא, וידעת היום. מה זה היום? שמש. אתה רואה את השמש? כי אדוני הוא האלוהים בשמיים ממעל, ועל הארץ מתחת אין עוד. ותפס את הכביסה של נמרוד ביד, ילד בגיל 3, ומנענע אותו. זדעזע נמרוד, אמר זה צריך לשרוף אותו. שריפה. אז אברהם אבינו נלחם נגד עבודה זרה. הזוהר אומר, זה הסיבה שאברהם אבינו עבר 10 ניסיונות. אנחנו קוראים במשנה. 10 ניסיונות נשא אברהם אבינו, ועמד בכולם. למה היה צריך להתנסות? היה צריך לכפר על אדם הראשון, על אבון של עבודה זרה בעולם. יש רק הקדוש ברוך הוא, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. לכן צריך להיזהר גם כשאדם מתפלל. הרבה היום נכשלים, לא שמים לב. אחד מ-13 עיקרים, לא להאמין בשום דבר אחר, רק בלתי לאדוני לבדו. נפקע מן האדם הולך לרופא, יבקש מהשם יתברך שייתן לו כוח, וייתן שכל לרופא שימצא את הבעיה. הולך לעורך דין, פלל שהשם ייתן לו עצה טובה להנהיג אותך נכון. לכל דבר שאדם עושה, יבקש מהשם עזרה, כי הוא העיקר. ועוד, צריך גם שאדם מתפלל, היום יש גם מצב כזה, זה אנשים מרוב חולשה, אני מבין את המצב הזה. מחולשה פונים לרבנים, לחכמים, תעזור לי, תפלל עליי. לפעמים אפילו יש תמימים, אומר, הו עשה רבי מאירי דווינה, אתה יודע מה זה ביידיש? הנה בא רבי מאיר לרפא אותנו, אסור לומר כך. אלא, הנה, בזכות רבי מאיר, ירפא אותם. למה? כתוב בירושלמי, מסכת ברכות. מי כאדוני אלוהינו בכל קוראינו אליו? מה פירוש המילה אליו? אומר הירושלמי, אליו ולא למלאכיו. אליו ולא לנביאיו. אליו ולא לצדיקיו. לא תהיה צובח, לא למיכאל. לא לגבריאל, ולא לרפאל, אלא לקדוש ברוך הוא. תבקש ממנו שהוא ייתן רשות המלאכים לבוא ולעזור לך. כמו שאנחנו רואים בהרבה מקומות, עזרוני, עזרוני, שמרוני, שמרוני, בליל שבת אנחנו אומרים, ברכונו לשלום, ברכי השלום, איך אומרים ברכונו, הגאון מבין מה הקשה את זה, תרץ, שכיוון שהם ממונים המלאכים,
לבוא לבית שלנו בליל שבת לברך אותנו. אז אנחנו אומרים להם, תמלאו את תפקידכם שאתם צריכים לברך אותנו. אז ברכונו לשלום. אבל לבקש ברכה מרב, תגיד לרב שהוא בצער, אם אפשר להתפלל עליו, אפשר. כתוב, ואיש חכם יכפרנה, הגמרא דרשה בבבא קמא, מה יעשה אדם שיש לו חולה בתוך ביתו? ילך אצל חכם להתפלל עליו. אז יש היתר להתפלל עליו. אבל לא שישים מגמתו שהחכם ירפא אותו. או יש לי הבטחה, הוא אומר, מפלוני אלמוני. אז גם זה, תדעו, זה הרבה דרכים היום, זה לא דרך התורה. מחינה שאני אומר, סיפור לי. אבל צריך לחזור לקדוש ברוך הוא. אנחנו אומרים בסליחות, שאבנו מאחריך, טעינו כצון ועבדנו, ועדיין לא שבנו מתאייתנו. כלומר, אני צריך כל יהבי, וכל ביטחוני, וכל בקשותיי להיות מופנות רק אליו. זה הסוד, זה כל העניין. וזה אברהם אבינו בא ללמד אותם. זה נקרא שלא לעבוד עבודה זרה. עבודה זרה זה מה שכתב הרמב״ם, י"ג עיקרי אמונה שצריך לדעת, שאין אחד ואין יחיד כיחודו. נעלם וגם אין סוף לאחדותו. זה להאמין בשם יתברך. הבא אחריו בא יצחק אבינו. יצחק אבינו היה צריך לפשוט את צווארו בעקדה, ולשחט על גבי המזבח, ולכפר על עוון שפיכות דמים. אז עד היום הוא מכפר לנו בעקדה שהוא נעקד שפיכות דמים. לכן צריך להיזהר, רבותיי, כל אחד מאיתנו, אני אומר גם מעצמי, בבוקר לא לוותר על פרשת העקדה. תראו, מרן רבי יוסף קארו, יש יותר ממנו קודש קודשים. מה הוא כותב בספר מגיד משרים? תראו איזה, זה הצדיקים האמיתיים שהיה לנו. הם לא התביישו לכתוב ביקורת על עצמם. הוא כותב שהמלאך בא אליו יום אחד, הוא כותב את התאריך, את היום. היפה בעיניך שאתה מגיע מאוחר לבית הכנסת ואתה מדלג בתפילה וקורא חתיכה מפה, חתיכה מפה, ואחר כך אתה משלים כמו אדם שלובש בגדים והופך את התחתונים שם למעלה ואת העליונים למטה ולובש של רגליים בראש, של הראש ברגליים. אז הכל נהיה מהפכה. רבותיי, צריכים לדעת לעבוד את השם באופן סדיר, באופן מיושב, לישון בזמן, לקום בזמן, להתחתן בזמן, הכל לעשות בזמן. החיים יקרים מאוד. לשמור. אז יצחק אבינו בא ללמד אותנו שצריך להיזהר בשפיכות דמים. ושפיכות דמים זה כולל, רבותיי, כל מה שתלוי בזה, כגון הלבנת פנים ועוד. למשל, אגיד לכם את האמת, בואו נזכרתי עכשיו. זה הערה שמאוד צריך לעמוד עליה. הרב פלא יועץ כותב, תראו על כבוד חכמים, הוא כותב שם, צריך להיזהר וזה מאוד. והוא אומר שהחכמים לא מזהירים על זה, שלא יגידו שהם מבקשים את הכבוד שלהם. אבל יש גבול לכל דבר, אגיד לכם מה. לדוגמה, עולה חכם, ויש הרבה חכמים, ברוך השם היום ברדיו, שאומרים הלכות. עולה אחד מתווכח איתו, מתחיל לקשות, מה שהרב אמר בשבוע שעבר כך וכך, זה ממש של עולם. קצת טקט, קצת הבנה. מרן בית יוסף כותב שעל איזה דבר מחזירים את הקורא, על איזה דבר לא מחזירים. כתב פירוש, יש דברים שגוערים בו, יש דברים שמחזירים אותו, לא יוצאים מדי חובה. כל שינוי המשנה את משמעות הקריאה, אני צריך להחזיר אותו. אבל לא משנה את משמעות הקריאה, אסור לך להחזיר אותו משום בנת פנים.
כך בית יוסף מפרש, וכך כתב שולחן ערוך. עכשיו, הרב חידה עצמו על אבא שלו. קודשו ספר מעגל תום, חלק א' וחלק ב'. חלק א' יש בו 150 פרקים, 150 מדינות שהוא ביקר. חלק ב' 149. זאת אומרת, זה יוצא 300 פחות אחד. בקיצור, הוא מתאר שם שהיה באיזו מדינה מסוימת. לא נזכיר את שם המדינה. ושם, באותה מדינה, הוא אומר, ראיתי דבר מוזר, והוא אפילו גינה אותו. קרא לו באיזה שם גנאי. שמה, בא לשם רב, כל רב שמגיע, קוראים לו חלוקה דרבנן. זאת אומרת, הוא מקבל גלימה של חכמים, הוא צריך לדרוש. אבל הם חוקרים אותו שטיב הערב באמצע הדרשה. מתקיפים אותו בשאלות, הם מקשים עליו מהגמרא מפה, מהרמב״ם משם, מהרמשיף וכדומה. אומר, והם מלבינים את פניו, מי יתיר להם את זה? זאת אומרת, יש בעיה לפעמים שאתה תופס חכם ואתה מקשה עליו, והוא מרוב הבהלה, או לפעמים יש לו אימת ציבור, ובאותו רגע הוא לא היה מרוכז, לא היה לו תשובה לתת לך. מה אתה שואל אותו לפני כולם? זה הלבנת פנים. שפיכות דמים זה. זה שפיכות דמים. והיום זה הפך להיות נורמה. זה גם כל אלה שמגולשים בכל מיני אתרים, כי בא ישראל דרך האתרים, ויש במנו שבי, כתוב. אז הם רואים באתרים שם החילונים אחד מכה את השני, צולבים אחד את השני, גם החרדים, אלה שקוראים לעצמם חרדים, נהיו כאלה. אז החילונים למדו מהגויים. יש דברים אפילו שהגויים למדו מהם, אבל בוא נגיד החילונים למדו מהגויים. עכשיו החרדים לומדים מהחילונים, ואנחנו לומדים מכולם, אז כבר הכל נהרס. וזה צריך לדעת שאני צריך לשמור את עצמי שלא להלבין פנים. הרי מי שמלבין פני חברו ברבים, אין לו חלק לעולם הבא. מה שלנו יותר מדואג מהחיתופן? שהיו ענקים בתורה. תראו מה הגמרא אומרת עליהם על הפסוק, איה שוקל, איה סופר את המגדלים, מה שהיו סופרים, מה שאומרים הלכות, במגדל הפורח באוויר. ובסוף נחרטו מארץ חיים. ימחו מארץ חיים ועם רשעים אל יכתבו, עד כדי כך, עם צדיקים אל יכתבו. נורא והיום. צריך להיזהר בזה מאוד. עכשיו נגיע ליעקב אבינו. אז זה יצחק. לכן יצחק היה צריך לבוא לכפר על שפיכות דמים. יעקב אבינו כיפר על גילוי עריות. מה? כמו שאמרנו, לפני כן לא היה היצר הרע הזה, שחטא האדם הראשון, אז התחיל היצר הרע הזה להשתולל. לכן היה צריך יעקב אבינו, תרשו לי, אני קצת יושב מדי. היה צריך יעקב אבינו לרדת, ללכת לחרן, בית לבן הרשע, חינה, יעבדו פעמים, שתעבו לך אבסים. אז היה צריך יעקב אבינו ללכת לבית לבן ולקחת לעבוד ברחל, והוא רימה אותו, כל מה שהיה מסביב, כולה וכולה. טוב, תקח את זה, גם הוא מפריע. אז היה צריך ללכת לשם ולקחת ולהביא את הבנים שלו ולעבוד בהם 20 שנה, זה ל-20 שנה בביתך. כל הצער הזה יעקב אבינו עבר כדי לכפר על גילוי עריות. וגם ראינו שגילוי עריות, הכפרה שלו זה גלות. לכן המפרשים כתבו שסוכה, מי שיוצא לסוכה יכוון לכפר עוון גלות. כי הוא יוצא מהבית לסוכה וישן שם, אוכל שם,
הכל שם, ומכפר עוון גלות בסוכות. לכן כתוב, יעקב נסע סוכותה. אז יעקב בא לכפר את העוון הזה. אבל זה קשה מאוד. למה? כמרה כבר אמרה. איך אמרה הגמרה? רובם בגזל. בתחלה אמרה כולם לשון הרע, איך אמרה? לא, כולם באבק לשון הרע. ועריות, גזל ועריות, נפשו של אדם מחמידתם. ואחרי זה יש לנו גם את השם ישמור כל שאר העבירות האלה. אז עריות זה כולל כל מיני צניעות וכולל. אז אתה רואה יעקב אבינו, עכשיו מובן מה היה עם יעקב. למה יעקב היה צריך לרדת למצרים? כי מצרים היא הארץ הטמאה ביותר. אני אספר לכם מעשה, הרבה זמן לא סיפרתי לכם סיפור. היה מעשה כאשר הקצב ממצרים בא לעשות שלום עם ישראל, שם, שם, מה שמו. הרג כמה הרג בחורים מישראל ביום כיפור, שחד מהם, רק בא לעשות שלום. אז הגיע לכאן, ועשה איתם הסכם, נתנו לו את כל סיני, והוא השאיר לנו את עזה, כל הצלות של עזה. משוגע עם החליף פרה בחמור. קיצור הדברים, אז היה עליו השלום, אהרון אבוחצירא היה שר לענייני דתות. לא נגיד דת, לא דתות. הוא הלך לבבא סאלי, אני הייתי שם, נכנס אצלו. אמר לו בבא, עכשיו אנחנו יכולים לנסוע למצרים, בוא נלך לסידנה בבא יעקב. רק שמע רבי ישראל, נתן עליו צעקה, אותות שלו, אחרים. אמר בשום פנים ואופן, וואלו, אני לא הולך לשם. אמר לו, הרב, איך שתרצה ניסע? ניקח לך אוטו, ניקח מטוס, ניקח זה. יקבלו אותך בכבוד גדול. כמה זמן שתרצה, יום, יומיים, שבועיים, מה? סידנה בבעיה, אמר לא. הוא לא הבין, מתעקש איתו חצי שעה. אחרי שהלך, אמר, מה זה? זה לא דעת. הוא רוצה שאני אלך לארץ טמאה. כי כאשר ראיתם את מצרים היום, לא תוסיפו לראותם עוד עד עולם. זה מקום אחד, שלוש מקומות בתורה. מקום שני, לא תשוב בדרך הזה עוד. הכר במלך, זאת אומרת, תשים עליך מלך, רק לא ירבה לו סוסים, פן ישיב את העם מצרימה. ובנו של הרמב״ם, רבי אברהם כותב, יש לי איגרות מאבי רבי אברהם שהיה רבי משה, רמב״ם זכותו תגן עלינו, שבכל איגרת היה נאום משה ברבי מימון הספרדי, העובר כל יום על שלוש עבירות מן התורה. תראו לכם מה זה. והרדב"ז במקום שם שואל, ולמה רבנו היה במצרים, כי הוא כותב בעצמו בהלכות שם שאסור ללכת למצרים, אומר, היה אנוס על פי המלכות. אם לא היו הורגים אותו, לא היו מגרשים את היהודים. אז אתה רואה שלרדת למצרים זה לא דבר של מה בכך. ולמה? מצרים נקראת ערוות הארץ. שיא הטומאה, הגמרא לא אומרת, 10 קבין בר מינן ירד לעולם, 9 נטלה אפריקה. מה זה אפריקה? מצרים. היא תחילת אפריקה, היא ראש אפריקה. תראה במפה, בגלובוס. אז מצרים היא הטומאה, היה צריך יעקב אבינו לרדת לשם. ולא לחינם יוסף, אנחנו קוראים בפרשה שלנו איך יוסף הורד מצרימה, איך התורה מדגישה. ויוסף הורד מצרימה, בשורה! שקורה את זה עומד מוכה הלב. אבל מי שמבין, יודע איזה אסון נורא והיום. יוסף סמל הצדיקים. הרי המדרש אומר, אם לא שיוסף עמד מול היצר, שום אדם בעולם לא יכול לעמוד מול היצר. לכן אנחנו מזכירים בסליחות את זכות האבות וזכות הצדיקים.
אם אברהם אבינו לא היה עומד בפרץ נגד עבודה זרה, אף אחד מאיתנו לא יכול לעמוד מול עבודה זרה. אם יצחק לא היה עומד מול העניין של שפיכות דמים למסור נפש, אף אחד מאיתנו לא יכול. וכן יעקב, אותו הדבר האימהות, למה היו עקרות? אם לא היו האימהות עקרות ולא נפקדו, שום עקרה לא הייתה נפקדת, הם פתחו את הפתח. יוסף הצדיק הוא ראשון הצדיקים, לכן הגמרא אומרת יוסף מחייב את הרשעים, נכון? כתוב שמה? מאוד, יש שמה כמה, הלל מחייב את העניים, יוסף מחייב את העשירים. אז אם כן רואים מה היה עם יוסף הצדיק, סמל הקדושה והטהרה, לקחו אותו ומכרו אותו. עכשיו בוא נשאל שאלה, זה גם אסור שישאר לנו בראש ספקות, מה קרה פה שיוסף, בוא נדבר כמו שאומרים, נפתח את הספר, מה קרה שיוסף פתאום לקחו אותו ומכרו אותו למצרים? והם הסכימו, ועוד יותר, עשו חרם, והושיבו בית דין, עשרה, וגזרו עליו, תחלה רצו להרוג אותו. עתה לכו ונהרגהו, מי? שמעון ולוי רצו להרוג אותו. ראובן אמר, אל תשפכו דם, לכו נשפכו הבורה. יהודה הוא שהציע למכור אותו. אז וישבו, והם כולם ראשי סנהדראות, זה לא אנשים פשוטים. שבטים, שבטי יה, עדות לישראל, קדושים וטהורים. מה קרה פה? למה גזרו על יוסף את הגזרה הזאת? ולמה באמת, ועוד יותר השאלה תהיה פי אלף יותר קשה, שהם צירפו את השכינה איתם. הרי לא היה להם עשרה, הם היו רק תשעה. תוריד את יוסף, נשאר לך 11. תוריד את ראובן שלא היה שם, נשאר 10. תוריד בנימין גם היה בבית, נשארו רק 9. מי יצטרף ל10? הקדוש ברוך הוא. על מה אנחנו סומכים? שאנחנו עושים מטרה בערב שבת, שמצווה לעשות מטרה. כך תיקן לנו הרשע שכתב לנו את זה הרב חידה. אנחנו אומרים בצירוף וברשות קודשא בריך הוא שכינתה. תראו, יש כאלה שהתפיסו ומחקו את המילה בצירוף. הם יותר חכמים מכל החכמים של הדורות שעברו. הוא חושב, אם אבא שלו היה עם הארץ, אז כל החכמים של דור שעבר גם היו עמי ארצות. טמבל, תשאל מישהו, מה אתה מגיע? בצירוף וברשות קודשא בריך הוא שכינתה. יש מי שחלק ואמר, מה אתה כותב בצירוף? אבל מחילה, אלף מחילות, תפתח את המדרשים ותראה. הקדוש ברוך הוא הצטרף עם 9 השבטים והסכים למכור את יוסף למצרים. אחרי זה יותר מזה, שירד למצרים היו חסרים 70 נפש, היו רק 69. כל הנפש הבאה ליעקב 66. תיקח יוסף מנשה ואפרים, 69. מי ה-70? הקדוש ברוך הוא. ואיפה ראיה? אנוכי ירד עמך מצרימה, ואנוכי העלך גם עלו, ויוסף ישית ידו על עיניך. וגם ביציאה, כך המדרש אומר, היו 600,000 חסר אחד. זאת אומרת, הם היו 599,999 איש, היה חסר עוד אחד, וכתוב כ-600,000. והפסוק הדגיש, נקדק, מה זה כ-600? הקדוש ברוך הוא הצטרף איתם, נהיה 600,000. אז הנה רואים שהקדוש ברוך הוא רוצה להצטרף איתם. אז אין שום בעיה לומר בהתרה, בצירוף וברשות קודשא בריך הוא שכינתה. כי אדם, במשך השבוע, מי יודע כמה פעמים מוציא נדרים בפי, אדם לא יודע מה הוציא. יש, תפתחו את ספר זה על השלום, בסימן קוף למדה, בחסד האלפים, לרבי אלעזר פאפו. שם האחד שאל אותו,
למה התפילות שלנו לא עולות? אנחנו מתפללים ומורידים דמעות בתפילה ובסניחות וביום כיפור, ולמה אנחנו לא רואים תוצאות? הוא עונה לו שם. אומר לו, בגלל, הוא מביא לו דברי הזוהר הקדוש, בגלל שאנחנו מטנפים את הפה בכל מיני דברי חולין, בדברי לשון הרע, בכל מיני רכילויות, בכל מיני דברי שחץ, והאדם מדבר כל מיני דברים בטלים, הלו! ועל ידי זה, הפה שלו, חס ושלום, חוץ מכן, נטמע, ולא מקבלים את התפילות שלו בשמיים. אז תראו לכם מה זה. זו הסיבה. אז עכשיו, למה באמת יוסף היה צריך לרדת וגזרו עליו? כאן אנחנו נכנסים פרשה אחרת. עוד פעם חטא אדם הראשון. זה מתחיל מפה. מה? תסתכלו, חטא אדם הראשון גרם שהבן הראשון שנולד יצא לא טוב. מי היה הראשון? קין. מה היה קין? תשאל כל ילד, יגיד לך, רוצח. מי היה הרוצח הראשון בהיסטוריה? קין. וקין עשה תשובה, אין גירשת אותי היום, פניך יסתר, ויהיה כל מוצאי ארגני, ויעשה מה שמות לקין, לביתי הכות אותו כל מוצאו, וכו'. אז עשה אותו נער ונד בארץ, עד כדי כך רבנו הרי אומר, אם אתה רואה איזה ילד, שהוא כל הזמן הולך ובא, הולך ובא, זה קין. או אחד מחליף עבודה כל יומיים, זה קין. אחד מחליף דירה כל חודש, קין. אז כל מי שאתה רואה אותו לא יכול לשאת מקום אחד, זה קין. שורש קין, כך כותב רבנו הרי בשער הגלגולים. אני לא מבין בזה, אבל עכשיו קין, הוא יצא רוצח. מאיפה יצא? הגמרא אומרת, הפסוק, משורש נחש יצא צפע. מהתומעה של אכילת עץ הדעת שהיא קיבלה את מה שאמר הנחש, הולידה את הרוצח הראשון בעולם, קין. טוב, אחר כך, כל הזרע שלו נימוח במבול. היה דור המבול. אחר כך המשיך הלאה, אתה איתי, בוא הנה. אני עוד מעט מסיים. תתחו לישון ותנוחו על בשלום וכל זה. אז בקיצור, אחרי זה מה קרה? התחילה ההיסטוריה, התחילה להתגלגל. מי הגיע? הגיע הראשון ישמעאל, הבא אחריו בתור, גם הוא בכור. הוא יצא הראשון מאברהם אבינו, אבל הנס הגדול, כך אומר הזוהר הקדוש, מה שאני אומר לכם זה דברי הזוהר. שהוא לא נולד משרה, לכך אברהם היה צריך לקחת את הגר בהתחלה, והוא יצא מהגר, ועוד דבר, הוא נולד כשאברהם אבינו עדיין היה ערל. יצחק נולד כשאברהם כבר נימול, כי אברהם היה בן 99 בימולו, ואילו כשנולד יצחק, בן כמה הוא היה? בן 100 שנה כתוב, כתוב התורה. אז אברהם הוליד יצחק בקדושה. ישמעאל לקח את כל הטומאה איתו, יצא עם כל הזוהמה הראשון. אחר כך בא יצחק אבינו, עליו השלום. עליו נגזר שיקח אישה אחת בלבד, רבקה. לכן היא צועקת, למה זה אנוכי? כי אברהם, כך מביא הרמק, ארבע אנשים היו לו. הגר, שרה, כתורה. אמנם יש מי שאומר על מדרשים, אל תקשו עליי. יש מי שאומר כתורה זו הגר, ופילגש. לבני הפילגשים, אשר אברהם, זה אלה, עשו איתם הסכמים עכשיו. אלה נוסעים לשם, יענו, אבו דאבי ואבו אבו פתיח, אבו אבו פוסחן וטין, אבו הום. אז אתה מבין, זה אלה הפילגשים, הם שם יש להם בלטות מזהב, הולכים בחוב, זה הכיף שלהם, הלכת על זהב. לא, אוכלים זהב, שותים זהב, וימחו מספר חיים. מה נתן להם? ראשי אומר שמות של סתרה אחרה. עכשיו, יש שם, יש, אגב, אני אגיד לכם עוד איזה תירוץ נפלא מאוד, מצאתי
שכתב אותו עליו השלום רבנו אליהו הכהן מאיתמרי, מאזמיר, עליו השלום בעל שבט מוסר. יש לו ספר מפענח נעלמים. יש לו 7 ספרים על התנ״ך, על התורה, אחד מהם מפענח נעלמים. זה ראיתי בספרו. הוא כותב, מה אברהם אבינו אומר לשרה, אמרינה אחותי את, למען יטב לי בעבורך וחייתה נפשי בגללך. מה כתב רש"י? יתנו לי מתנות. תגידי, אברהם אבינו מחפש מתנות. אנחנו ראינו הרבה צדיקים, לא רוצים לקחת מתנות. והגמרא אומרת על הפסוק, שונא מתנות יחיה. אז מה קרה פה שאברהם אבינו אומר לה, יתנו לי מתנות. אז הוא כותב הרב אליהו איתמרי במפענח נעלמים, אמר לה, אני רוצה שיתנו לי את השמות של הטומאה של הכישופים, שאחר כך אני אוכל לתת אותם לבני הפלגשים. תראה איזה עסקה עשה אברהם אבינו. תראה מה, איזה, אין, לכן אין קושיה שאין לה תירוץ. גם אם ראית קושיה, אל תגיד בגלל זה, אני יודע מה, הבעיה היא אצלנו. ואם ריק הוא ממך, אז כך הוא כותב. ואז, לבני הפלגשים, נתן אברהם, מה נתן להם? רש"י שם אומר שמות של עבודה זרה. ונתן להם שמות של טומאה, שהתעסקו עם זה. היום אין להם גם את זה, אבל יש להם איזה, הולכים יחפים, והם מכסים את הראש עם איזה ג'לביה, ויש להם כסף וזהב, וכל העולם משתחווים להם. טוב, מה אכפת לנו מהם? עזוב. אז אברהם אבינו, היה לו את יצחק. מה יצחק אבינו? נגזר עליו רק אישה אחת. כיוון שהיה עולה תמימה, כך כותב הרמק, בן משה קורדווירו, לכן נשא אישה אחת בלבד. ולכן רבקה, היא רואה שכשהיא הולכת ליד אצטדיון טדי, עשיו רוצה לצאת. וכשהיא עוברת ליד בית הכנסת בבית שמש, יעקב רוצה לצאת. מה קרה פה? אז היא הבינה, שני גויים, למה זה אנוכי? אז הסבירו לה שם בית שמש בעבר, שכך היה צריך להיות. בבטן אחד, כמה שיצחק לקח רק אישה אחת, היה צריך באישה אחת, ששני בנים יבואו תאומים, ואחד ייקח את כל הרוע, והשני ייקח את כל הטוב. ואז זה יצא הראשון האדמוני, אפילו עם שיניים הוא יצא. שערות, תפתח יונתן בן עוזל ותראה. שערות, ציפורניים, הכל היה בו. בר מינה שמצילנו. אשרי מי שלא ראה פניו בחלון. קיצור הדברים, אז יצא עשיו רשע. עכשיו נולד יוסף, זה מה שאני אומר לכם כעת, ראיתי רבי יונתן אייפשיץ כותב. שנולד יוסף, הם חשדו בו שזה אותו דבר. כמו שהסבא, כמו קין שיצא מאדם, וכמו ישמעאל חס ושלום שיצא מאברהם אבינו, וכמו עשיו שיצא מיצחק, חלילה וחס יוסף הוא הבכור של רחל, כיוון שכל המטרה של יעקב אבינו ללכת לחרן זה היה כדי לקחת את רחל, כי היא נקראת עקרת הבית, וככה הגמרא אומרת, מושיבי עקרת הבית זו רחל, אם הבנים שמחה זו לאה. אז אמרו ככה, אם כן יוסף זה אותו מהלך, בפרט שראו אותו מספסל בשערו, וגם זה התחילו לדבר עליו, לרחל עליו, הוא מרחל עליהם והם מרחלים עליו, ולכן גזרו דינו למיטה, אמרו לא נעשה יותר, שלא יהיה לנו לא ישמעאל, לא עשיו, אז היו בטוחים שיוסף חס ושלום, חס ושלום. אז הקדוש ברוך הוא, אבל יש לו מחשבות אחרות, הקדוש ברוך הוא יודע שיש הרבה נשמות, זה שלנו, זה אנחנו. כך כותב הזוהר ורבנו ארי, תראו בספר שאר הפסוקים, כותב את זה בפירוש.
שאנחנו הדור האחרון, הוא כותב מהדור שלו והלאה, אנחנו נשמות של דור המדבר, היינו במצרים, היינו בתחתית של... בתית היוון. עם דוד המלך, לכן תראה דוד המלך איזה מילים בתהילים, מי שקורא את זה לא מבין. ויצאים עם בראשון, מתית היוון, הקמע עשר הרגליי, וכל הזמן הוא מתאר איך שהוא היה, ואיך היו קונים, שונאים אותו, ואיך היו... ונוכי הייתי לאחי, מוזר הייתי לאחי, נוכי לבני מי, כקנאת ביתך אכלתני, וחרפות חורפך עברה עליי, וידוע שכל מה שאמר דוד הוא מתכוון גם עלינו. לכן אנחנו יכולים לקרוא תהילים, זה כאילו אתה ואני וכולנו. אז זה אותו קריטריון, זה אותה חבילה שנמצאת במצרים, של נשמות קדושות, אבל בתוך הטומאה, וצריך להוציא אותם. אף אחד לא יוציא אותם עד שירד יוסף בעצמו. והוא ירד, והוא יאסוף, והוא יהיה מלך במצרים. ויוסף הוא המשביר, הוא מאכיל את כולם, הוא המנהיג של כולם, והוא יוציא את כל הנשמות האלה מתית היוון, מתוך הטומאה, ויעשה אותם גדולי העולם. אז עכשיו אין קושיה, למה הרמב״ם היה שם, הרדב"ז היה שם, רבנו הארי היה שם, רבי בצלאל אשכנזי היה שם, כמה גדולי העולם יצאו ממצרים, הפלא ופלא. ומשה רבנו נולד במצרים, יש לך יותר ממשה? איש מצרי הצילנו מיד הרועים, ככה הם אומרות בנות יתרו, ועל זה מסכן משה רבנו נענש, אומר לך שלא להיכנס לארץ. אז עכשיו מתחיל העסק להיות קצת יותר בהיר. לא אגיד לכם שזה מובן לגמרי, אבל לפחות ליישב את הדעת מה קרה פה. למה הקדוש ברוך הוא הסכים שיוסף ירד למצרים, שימכרו אותו? כי הקדוש ברוך הוא יש לו מחשבות אחרות. תראו מה כתוב שם, מה כותב רש"י. יהודה עסוק בסקור את תעניתו, מתו שני בניו ומתה לו אשתו, אז הולך למצוא כלה. יוסף היה עסוק בצערו, שהוא נמכר לעבד. יעקב עסוק בצער שלו, כירד את בני אבל שאולה. והקדוש ברוך הוא יש לו תכנונים אחרים להביא משיח ממי מיהודה, אבל משיח בן יוסף, זה הסוד, הוא יוסף הצדיק, צריך לרדת למצרים, ולכן בהגדה של פסח מה אנחנו אומרים? עשאו הקמצודה שאין בה דגן, דבר אחר, עשאו הקמצולה שאין בה דגים, לקחו משם ישראל שיוציאו, ואיך הפסוק אתה רואה בפרשת בו, ביום הזה יוציא השם את כל, יצאו כל צבאות השם מארץ מצרים. מה קרה? מה קרה? כן. פעם ראשונה שהנשמות הכי קדושות, הכי גדולות, יצאו ממצרים. ולכן, במעמד הר סיני, במעמד הר סיני, אנוכי אדוני אלוהיך אשר הוצאתיך מצרים מבית עבדים, תתעוררו שמה אתם הישנים. אז מארץ מצרים, כל דבר, 50 פעם בתורה. אז הוא אומר, זכי, זה יפה, אני אגיד, אני פעם הצלתי אותך מאיזה בור. אז כל פעם אני אומר לך, אתה זוכר, אני יוצא אותך מהבור, אתה זוכר, אני יוצא אותך מהבור. מה הקדוש ברוך הוא כל הזמן מזכיר לנו? איפה שלמה, אני השם אלוהינו, אתה אומר, מארץ מצרים. אנחנו קוראים קריאת שמה, למען תזכרו. מה נכנס? פרשת ציצית, אני השם יוצא מארץ מצרים. 50 פעם בתורה, חוזר וחוזר וחוזר. שמענו, אנחנו יודעים. כל פעם הוא מזכיר לנו, להגיד לך, תדע, אם לא היינו יוצאים ממצרים, עד עכשיו היינו שם והיה העולם אבוד. אז לכן הייתה מכירת יוסף, עכשיו הכל מתחיל להתבהר. אז יעקב אבינו היה צריך לסבול את כל הצער הזה. למה דווקא יעקב? עוד פעם חוזרת השאלה, אז בוא נבהיר את העניין. כך אומר הזוהר הקדוש. הוא אומר, בן כמה יעקב ירד למצרים? כתוב פסוק, והיה יעקב את מצרים 17 שנה. והיה ימי יעקב, שני חייו, 7 שנים, 140 ומעט שנה. 130 ירד למצרים. מה היה עם האדם הראשון?
יעקב היה שופרה מעין אדם הראשון. הגמרא ככה אומרת, שופרה דה יעקב מעין שופרה דה אדם הראשון. זאת אומרת, יעקב אבינו זה אדם הראשון בעצמו. אז הוא בא, אדם הראשון 130 שנה ראשונות ישב בקרח בנהר גיחון והיה מעלה זדים על צברו. אחרי זה כתוב שידע את חווה אשתו ואת קישת לי אלוהים. עכשיו אתה רואה פסוק מכריז, מה קרה פה? קרה פה איזה מהפך, שת אלוהים זרע אחר תחת הבל כי הרגו קין, אז משת הושתת העולם. ותפתח דברי הימים, אדם שת אנוש, כנען מהללל ירד, חנוך מתושלח למך נוח. אלה העשרה דורות שהתחיל. אז זה שת, עכשיו 130. 130 יעקב, לא נחתי ולא שלבתי ולא שקטתי ויבוא רוגז. לא נחתי מעשיו, לא שלבתי מבית לבן, לא שקטתי מדינה. ויבוא רוגז, קפץ עליו רוגזו של יוסף. למה? הוא האדם הראשון, אז הוא צריך לבוא ולכפר. אז תאר לך, עכשיו מובן למה יעקב היה קשור עם יוסף, קשר נפשי, כי יעקב זה האדם הראשון, ויוסף זה חלק גם כן מהאדם הראשון. וכן היה, היו ביחד, היה, זה היה משהו מדהים, זה לא יאומן. עכשיו מתחיל העניין להתבהר, ולכן יעקב אבינו צריך כעת לסבול, איך יש, לכן, סיפור פעם, סיפור, גם עוד פעם, הרבה זמן לא סיפרתי לכם סיפור, למה אתם לא מזכירים לי? היה בירושלים העתיקה, מסופרים, הייתה אישה אחת, שהייתה בקיאה, בלשון הקודש, שם בירושלים, אז היו מדברים לדינו, זה ידוע, גם בצפת, בכלל בארץ ישראל, היו מדברים לדינו. אפילו האשכנזים הראשונים, תלמידי הגאון והחסידים הראשונים, היו מדברים לדינו. אחרת הטורקים לא נתנו להם לשבת, היו אומרים אלה, חס ושלום, חלילה וחס. קיצור, אז היו מדברים לדינו. הייתה אישה אחת, הייתה בדינו, כל שבת היו יושבים איתה בחצר, אחרי החמין, כולם גברים הולכים לבית הכנסת, היא יושבת, דורשת להם על פרשת השבוע. כל הפרשה, מה שקרה, והייתה אישה חכמה. אבל תמימה, אז הייתה בשבתות האלה, מספרת להם את כל מה שקרה, הגיעה שבת וישב, היה ידוע, כל הנשים בירושלים היו באות לחצר שלה, עומדות על חלונות, על גגות, שומעות. איך היא מספרת מכירת יוסף ומה שכתוב בספר הישר, איך הוא בוכה עד קבר אמו ויוצאת אמו, מנחמת אותו, תיקח ספר הישר, זה מבהיל הרעיון, ואיך הוא נמכר לעבד ואיך ואיך, ומספר, והם כולם בוכות, אנשים. אחרי זה פרשת מקץ, איך פרעה חלם חלום ואיך היה ככה, גם בפרשה שלנו יש חלומות, גם בהתחלה של יוסף, בסוף של שר המשקים, שר האופים. אחר כך, מקץ, פרעה רואה חלומות, פרות, רואה שיבולים וכו' וכו', מספרת להם. אחר כך איך נודע ליעקב אבינו שעוד יוסף חי, וואי, הוא מבסוט עם מעט הגג. עשו שמחה, פרשת ויהי, זה כבר היה מיוחד במינו. שנה הבאה, באו פרשת הישר לשמוע את הרשם, אמרה לא, אני לא מספר לכם. למה? אמרה, למה הוא לא למד לקח משנה שעברה? כבר שנה שעברה מכרו אותו, מה אתה הולך לשם? אז אני לא רוצה לספר. אז, בקיצור, אבל אנחנו כעת יודעים, למה אנחנו קוראים לזה כל שבת? כי לנו יש שייכות עם העניין הזה. כי אנחנו הצטווינו לקיים תרי"ג מצוות, ויש שלוש עבירות שהן יהרג ואל יעבור. עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, ושלושת האבות באו לכפר על זה, כמו שכותב, גם במדרש אומר, מדרש הבא, תפתחו, ביצא. מדרש הבא אומר, שאמרו ישראל, אמר הכנסת ישראל לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אם חטאנו ופשענו לפניך, ונתחייבנו
הריגה, בגלל שעבדנו עבודה זרה, זכור מעלה, התחייבנו שריפה, סליחה, הראשון זה שריפה. והתחייבנו שריפה, זכור לאברהם אבינו שהוא שלח לכבשן האש, ותצא שריפתו לשריפתנו, כאילו אנחנו נשרפנו. אחר כך, אם חטאנו ואבינו פשענו לפניך, והתחייבנו הריגה, זכור את יצחק שפשט את צווארו על גבי המזבח, ונתחייב, ותצא הריגתו להריגת בניו. אחרי זה, התחייבנו, חטאנו אבינו פשענו לפניך, והוא כותב שם, בעריות, ונתחייבנו גלות, זכור לגלות של גלה יעקב אבינו, 22 שנה לא היה בביתו, מסכן. וכמה סבל ואיסורים, ולפני כן בבית שם בעבר, 14 שנה, וכל הזמן, לא נח ולא שקע. ויש עוד דבר מדהים, אתה רואה, הזוהר מדגיש אותו. אברהם אבינו היה צריך להיוולד באור כסדים, זה בחוץ לארץ, זה בבבל, צפון עיראק. ולבוא לכאן ולהיכנס לארץ ישראל, בן 75 שנה היה. ואברהם, ככה מסופר רבי אברהם בן עזרא, ביום שנפטר, אז הוא בא לתלמידים שלו, אמר להם שהוא הולך להיפטר, ברך את כולם, בואו תגידו איתו שמע ישראל. אמרו לו, בן כמה אתה רב, תגלה לנו. אמר להם, ואברהם בן 75 שנה, בצאתו מחרן, ובצאתו מחרון אף העולם, ברוך שפטרנו, ואמר להם שלום, והלך לעולמו. זה רבי אברהם בן עזרא. אז הוא אברהם אבינו בגיל 75 עלה לארץ. ואחר איזה גלה הלך למצרים, היה בפלישתים, היה עבר עבר עבר, אבל נפטר פה ונקבר פה. יעקב אבינו נולד פה, אבל לא מת פה. איפה הוא נפטר? במצרים. והחנתו אותו, שמו אותו בארון במצרים, והחנתו רופאים את יעקב, ואז שלחו, החזירו אותו, יוסף עלה איתו, ועלו, קברו אותו, למערת המכפלה. למה קראו למקום? איך קראו לזה? שמה, שקום שבוכים, נו? גורן האטד. איך? גורן האטד. תגיד בקול! גורן האטד, אבל מה קראו לזה? קראו לזה איזה שם של זה, כן. אבל... אבל מצרים. אבל מצרים. בקיצור, אז יעקב אבינו, אבל היחיד שלא יצא מהארץ זה יצחק. מתחילתו ועד סופו 180 שנה שלמות לא יצא מארץ ישראל. אז הוא נשאר פה, נולד פה, חי פה, ונפטר פה, ונקבר פה. זה, אז זה, יש בזה סוד. אם כן, מפה נבין רבותיי, את הצער של יעקב אבינו, אנחנו קוראים את זה. נכון, יש לנו צער בזה. אדם קורא את הפרשה, וכואב. קורא את המפרשים, את ראשי, את... שניים מקרא ואחד תרגום, רואה את הצער של יעקב אבינו. איזה צער? זה סבא שלנו. יעקב סבא קדישה. כי הוא היה קודש קודשים. כולו קודש. ותראה מה עבר, איזה דעמה, לכפר על חטא אדם הראשון. שאדם ילמד מזה מוסר, השכל, מעשה אבות, סימן לבנים. שאדם זוכר את זה, רואה, שם את זה מול עיניו, ואז זה זכות האבות. יש רבי חיים פלאצ'י כותב, תדעו, דבר פלא פלאים. אני הייתי רואה שהייתי ילד, הייתי רואה ילד קטן, היו הרבה זקנות פה בירושלים. אני אמנם בית שמץ, זה כמו ירושלים. סמוך ונראה. אז היה בירושלים. היה רואים איזה מישהו כמעט בלחצות הכביש, עלינו, אברהם, יצחק, יעקב, היו צועקים. מה קרה? כל דבר צועקים, אברהם, יצחק, יעקב. ואת הילד שלה, הלך ליפול, אברהם, יצחק, יעקב. רבי חיים פלאצ'י כותב, דע, שעל כל צרה שלא תבוא, יזכיר האדם שמות האבות וינצל. איפה שהוא נמצא? נגיד, שוטר עצר אותך בדרך, אתה יודע שעשית איזה משהו לא בסדר, תגיד, בזכות אברהם, יצחק, יעקב, תנצל. אברהם, יצחק, זה סגולה בדוקה וידועה. אברהם, יצחק, יעקב. למה? הזכות שלהם,
הסכם, מסרו נפשם בשבילנו. וכל חייהם היה בשבילנו, והם נקראים אבות. הגמרא אומרת, אין קוראים אבות, אלא לשלושה. אז הם השלושה האלה. והם חיו יחד, למדו יחד 15 שנה. ואת תאמר לי, הרי יעקב אז רק בקושי נולד, זה כל המפרשים כותבים, שהם כבר נולדו שלמים ומושלמים בכל, מיום א' של הלידה של יעקב ועשיו, היו שלמים עם שכל ועם בחירה ועם כל מה שצריך. תראה מה התוספות מקשים, ער ועונן, הפרשה שלנו. וימות ער ועונן, אבל הם היו למטה מגין 13. וגם אם תאמר אחד מהם יותר, הרי בדין שמעלה הם מענישים אלא מגיל 20, אז מה נתרצים התוספות? שכל זה מדובר באחד שאין בו דעת, אבל הם, היה להם דעת כמו אנשים מבוגרים, לכן נידונו מה שנידונו. וכן הלאה, ואת רואה את זה לאורך כל הדרך. לכל שיש לך איזו קושייה, תדע, מדובר פה באנשים מיוחדים שהם היו מושלמים בכל מעשיהם. אז האבות הקדושים זכו לחיות 15 שנה. עד כדי כך אני ראיתי בקונטרס של מור אבי אחרי שנפטר, אז היה כותב בשר, כשאוכל בשר יכוון חיי האבות. מה הכוונה? הכל בחידות הוא כותב. מה? אז חיי האבות, בשר, כמה יוצא בשר? 502, נכון? חיי האבות, תיקח את אברהם, חי 147, סליחה, 175, יצחק 180, יעקב 147, תחבר את הכל יחד, יוצא 502, כשאוכל בשר יכבד חיי האבות. זה ידוע, היה הרב חידה, נסיים בעוד מעשה קטן, הרב חידה עליו השלום, היה דורש בליבורנו. איפה זה ליבורנו, אתה יודע? באיטליה. הוא היה שם בסוף ימיו, 20 שנה, היה שם, שם הדפיס את כל הספרים שלו. והיה דורש, שהיו אוהבים לשמוע אותו, מדקקים את האצבעות. היה דורש 7 שעות, 9 שעות, בלי רמקול, בלי... שומעים ורואים מה שהוא אומר. אז היה דורש, היה לו תלמיד אחד שם אחד, עוד נודיק, קשה עליו קושיות כל פעם, סתם קושיות על העניין. היה אומר לו, זה מה שאמרת, אז הם כולם מבינים עליו. תפסיק להפריע לרב, אתה מפריע לנו את השיעור. הוא אומר, לא, אני שם לכם פלפל וזה, אתם מתעוררים. אז תפסיק להפריע. אז אמר לו, הקושיה שלך כתובה בספר חיי אברהם. הוא אומר להם, אתם רואים, למה אתם צועקים עליי בחינם? אני לא סתם שואל שאלות, שאלות שלי כתובות בספרים. אז כל פעם היה שואל שאלה, חיי אברהם. יום אחד, אחד מהתלמידים, שיצא הרב חידה, היה לו מצב רוח, שאל אותו הרב, מה זה ספר חיי אברהם? אמר לו, יש כמה ספר חיי אברהם, אבל אני לא התכוונתי להם. מה התכוון? אמר, כמה אברהם אבינו חי? אמר לו, 175. כמה זה 175? קוף עין ה. קוף עין, ראשי תיבות, קושיית עם הארץ. עכשיו, זה סיפר לי גם עוד זקן אחד, סיפר לכם עוד מעשי. נספר לכם כעת מהרב חידה. עכשיו, סיפר לכם מהריגוצ'ובי. ריגוצ'ובי היה גאון גדול, חריף. הוא למד, אז היה, הוא היה מבוגר, חזון איש, היה קצת יותר צעיר ממנו. זה סיפר לנו פעם, רבי אליעזר סילבר, כשהיינו ילדים, בא לישיבה, הוא הגיע מארצות הברית. אז הוא סיפר לנו, הם היו 4. היה שרת הרביעי, שרת את שמו. היה הרב חזון איש, היה הוא, והיה ריגוצ'ובי. רבי בריסק. קיצור, אז הם היו 4, למדו יחד תורה. למדו יחד תורה. והריגוצ'ובי היה... אז הריגוצ'ובי סיפר לי, זה זקן אחד היה בגיל 100, בבית, שכונת בית ישראל בירושלים. אז הוא סיפר לי שכל מוצאי שבת הוא היה בא, הוא היה ילד בגיל 7-8, אבל פיקח, פלפל כזה, יושב אצל ריגוצ'ובי. ריגוצ'ובי היה מקבל מכתבים מכל מיני מדינות. אז היה מקבל, ולא היה לו זמן לפתוח את המכתבים. אז מתי היה? מוצאי שבת היה יושב ללמוד אחרי הבדלה, נכנס לחדר שלו, ואז יושב ללמוד,
והיה, הוא פותח לו את המכתב, היה איזה 150 מכתבים כל שבוע. פותח, קורא. אומר לו, תכתוב לו, עיין, חולין, צדי א', הוא עיין בבבת רע, כף ב'. הוא כל דבר אומר לו, איפה עיין? עיין, הרמב״ם, הלכות, איסוף, וכן, אז זה היה כותב עיין, עיין. היה יום אחד, היה מכתב אחד מווינה, הרב הראשי של וינה, אוסטריה, היום זה בחדשות. למה שם מתים אלפים, כן ירבו, מהגויים. קיצור, הם היו אנטישמים הכי גדולים, הם והגרמנים, תדעו, בזמן השואה, הם היו הכי נאצים שהיה בעולם. פולנים סוג ב' כבר, אבל אלה סוג א', אקסטרה. אז, קיצור הדברים, הוא אמר לו, מה? הוא שאל שאלה כזאת, תביא לי. לקחת לי, כתב לו, עיין ברכות, דף סבר, אחר כך שבת, דף כך וכך שבת מלא, אחר כך עירובין, אחר כך כתב לו, שקלים, פסחים, כתב לו כל הזה. גמר את המסכתות, מדרש רבה, מדרש זה, זוהר, אמר לי, אולי 150 מראה מקומות. לא הבנתי. בדרך כלל הוא אומר לי לכתוב אחד, כאן הוא בעצמו כתב וכתב. אמר, מה כתב? הרב, מה כתב פה? אמר לו, כתבתי לו כל המקומות שכתוב בהם עם הארץ. למה? אומר, זה רב ראשי של וינה, הבית דין, ולא יודע הלכה שכתובה בשולחן ערוך. והוא שולח לי אותה, לא מתבייש. אז כתב לו, אמר. אז הוא סיפר לי עוד משהו מאוד מבהיל, תראו מה זה קדושה שלהם. אמר לי שבאמצע שהיה לומד, כל מוצאי שבת, הייתה נכנסת אשתו הרבנית, עטופה כולה, ועם הפמותים, אחרי שתפצחה אותם, שמה אותם שם בחדר שלו על החלון. כשהיא הייתה נכנסת, היה עוצם את העיניים ומפסיק ללמוד. תראה מה זה, מרוב הקדושה שלו, אשתו נמצאת, הוא לא לומד. תראה איזה קדוש. ככה היה. אז מכאן, מעשה אבות, סימן לבנים. נלמד מפה את הקדושה שלהם, כמה היו קדושים. כמה הם זרעו, ולכן אנחנו יש לנו הרבה הרבה מה לקצור. לכן, אלו רבותיי, לא להתייאש, לזכור את האבות. שמעתם בחורים צעירים? אברהם, יצחק, יעקב הם הסבים שלנו, הם מסתכלים עלינו. אנחנו מתחילים עמידה, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב. זה מזעזע שאדם אומר, מזכיר את שמות האבות. הוא השתבח שמו הקדוש ברוך הוא, שומע את קולנו. בעזרת השם, יציל אותנו מממשלת השמד, ממשלת הרשע, זדים. זדים זה יוצא 61 וגם שמו של הראש שלהם גם 61 הכל יוצא 60 וכה אותם 61 ראשי תיבות סמך א' אתם יודעים מה זה לא צריך להגיד לכם בעזרת השם ושב יעקב ושקר ואין מחריד נזכר הגאולה השלמה שתבוא במהרה בימינו בנחת ולא בצער יזכו וימצאו וכל טוב. יש בחוץ את הספרים, רבותיי, תדעו, אני רק רוצה להגיד לכם מה שנודע לי היום מהמדפיס. תדעו שהספרים האחרונים עלו לנו כפול. מאז הקורונה, הכפילו את מחיר הנייר, מה שהיינו משלמים 10,000, אנחנו משלמים 20,000. והיום זה נמכר פחות מהמחיר, תדעו, זה מסופסד על ידינו. לכן תדעו שהמחירים קפצו בצורה מבהילה, גם הכריכה, גם הנייר והכל. יש שם סידורים של שבת, יש שם גם הספר האחרון של מקרא בציון, הלכות של קריאת התורה, משהו פלא פלאים. הרבה עניינים יפים, בבקשה תעזרו להוציא עוד ספרים, להוציא אותם לאור,
ובעזרת השם נזכה בגאולה השלמה שתבוא במהרה בימינו אמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, הצעה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, וכך ירבה להם תורה מצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר.